שניות על רחוב השבעה. הוא נקרא כך על שם 7 הנוטרים אשר נפלו בדרך לירושלים. ושמם מנחם אבטיחי, צבי זעירה, יעקב עולמי, קנן רוזנבלום, יצחק חיים קורדובה, אליהו שמיר ודוד לויניצקי. הוא נקרא כך מ-22 בינואר 1948. בנוסף לכך, בית ספרנו נקרא על שמם, ולכן כל שנה אנו מציינים טקס לזכרם. באחד הבתים ברחוב גר יושב ראש המועצה לשעבר מר אמנון זך. בסמוך לרחוב נמצאת קופת החולים כללית. מספר הבתים ברחוב 5. סוג הרחוב סמטה. סוג הבתים קרקע. תודה שהקשבתם ל-60 שניות על רחוב השבעה.